הרוח מסתובב. הסיפור על גברת ילו. כתבה ריקי זקן. בחוץ הרוח מסתובב, מסובב ומסובב את הכל. וגברת ילו צריכה לגשת למרכול. איך תכין מרק חם וטעים, עליה לקנות ירקות ומצרכים. ובחוץ הרוח מסתובב, מסובב ומסובב את הכל. גברת ילו מחליטה לצאת בכל זאת. קו הצמר וכפפות, מעיל ומטריה, והננה גברת ילו מוכנה. בחוץ הרוח מסתובב, וגברת ילו מסתובבת כרוח שערה אל המרקט הסתערה. הריחה ובחרה, אספה וארוזה, כעת היא רוצה לשוב לביתה. ובחוץ הרוח מסתובב, מסובב ומסובב את הכל. יוצאת הגברת מן המרכול. הרוח מסתובב והיא מסתובבת. וכרוח שערה גברת ילו אל תוך ביתה הסתערה. והבית חם נעים, כעת גברת ילו תכין מרק טעים.